ענייני פסח, תפשין, עין ג', אנחנו לומדים את שמעתי מהספר ברכת שלום, שהוא נקרא באבן, ערי מסכנות, לפורות פתאום רמסס, אנחנו בשיעור מספר 4, ואנחנו נמצאים בקטע שמתחיל בעמוד רש פי וב, וזה שאמר רבי יהודה. אנחנו למדנו שכל תועלת הגלות היה שירגישו שהרצון לקבל הוא חטא. כאשר אנחנו אומרים שאדם נמצא בגלות, אז זה אומר שהוא צריך להרגיש את הגלות. ולהרגיש אותה זה אומר להצטער על המקום שאדם מרוחק מהשם. כי אם אין השתוקקות לצאת מהגלות, אין כלי קבלה ראויים לקבל את הגאולה. ולכן אברהם אבינו האמין להשם, כששאל במה אדע כי ירשנה, שאל באופן אחר, מהו הכלי שאתה יכול להראות לי, הקדוש ברוך הוא, שבכלי הזה יקבלו את אור הגאולה. אמר לו, גר יזרחה בארץ לא להם ועבדו ועינו אותם. אם היו סתם עובדים אותם, אבל לא היו מענים אותם, אז היינו אומרים שהם לא מרגישים את העניות בגלות. החיות והם מרגישים את העניות בגלות, היינו מרגישים שירדו למצרים, ומרגישים שמצרים זה דבר רע ודבר מענה ולא מענה, ואתה על שבתם ויצעקו אל השם, אז אנחנו יודעים שיש להם, יהיה להם כלי של היציאה מהגלות הזאת לבחינת גאולה. וזה שם רבי יהודה, לעתיד שיהיה בילה המוות לנצח. מה זה בילה המוות לנצח? לא יהיה מוות יותר? התשובה היא לא. לא יתראה מוות בעולם. לא מדובר על בחינה גשמית, כי מה שקורה מבחינה גשמית זה סימן למה שקורה מבחינה נפשית ורוחנית. דהיינו שלא תהיה שליטה של הקליפות שגורמות למדרגה לאבד את האור כל פעם מחדש. הן בגלל הקדושה שרוצה שישיג עוד עבודה, והן בגלל הקליפה, ולא בגלל הקליפה שחומסת את האור. דהיינו שהקדוש ברוך הוא שוחט ליצר הרע, וממילא לא נשאר ממנו אל חוט השערה, שזה לא מורגש לחטא כלל. שחוט השערה הוא דבר שלא יכולים לראות זה בעין. בעין לא יכולים לראות את חוט השערה. ומכל מקום נשארים עוד רשעים וצדיקים. ואז כולם רוצים להידבק בו יתברך. והרשעים שעוד לא תקנו את החוט השערה שלהם, מזמן שהיצר הרע היה קיים, שאז היה יכולת להרגיש שזה אוחד. מה שקל עכשיו, יצר הרע לא נשאר אלא מבחינת חוט השערה, אז אין להם סיבה. שיצטרכו להפוך את הכלי קבלה לכלי השפעה. דהיינו, אין להם כלי לקבל את אור הגאולה. דהיינו, בן אדם בא, נמצא כבר בסעודה הגדולה, אבל בא לא רעב. הוא אומר, אין לי רעב. עד שסוף סוף הגעתי למקום הזה, הוא בוכה. למה לא יצרתי רעב? במקום שהייתי יכול לייצר רעב לסעודה הגדולה, לא יצרתי. ראיתי את זה כחוט השערה. אז רשעים שראו את זה כחוט השערה, בזמן ששוחט את יצר הרע, דהיינו מביא להם את כל המטעמים הטובים של גמר התיקון, אין להם אפשרות לאכול זה, אז הם בוכים. אבל מקום, מקום להידבק בו יתברך לא יכולים. כיוון שיש שינוי צורה, ואין אני והוא יכולים לדור במדור אחד.
והתיקון שלהם, של אותם רשעים, שראו כחוט השערה, שיהיו אפר תחת כפות רגלי הצדיקים. זה תיאור מאוד לא יפה. שומרים לבן אדם שהוא יהיה אפר, ולא לא אפר שעוד אפשר להצמיח ממנו משהו. אפר זה הכליה האחרונה שיכולה להיות, על ידי שריפה. כמו שלמדנו בעבודת המידות, שאחת מהדמיונות המחלים מידה היא על ידי השריפה. על ידי הדמיון של השריפה. יוצא עם כך, שעד כדי כך הם לא שווים כלום, אותם רשעים שהם צריכים לראות עצמם כאפר תחת כפות רגלי הצדיקים. שהכוונה להיות שהיצר רע להתבטל. תשאל הצדיקים סיבה שיצטרכו ללכת מבחינת אמונה למעלה מהדעת. אם כן, כיוון שאין להם סיבה לצדיקים, אז מי מכריח אותם? כי הם רוצים ללכת למעלה מהדעת. לכן כשהם רואים שהרשעים נשארו, שנשארו עם חוט השערה ולא תקנו את חוט השערה בזמן שהיה יצר הרע, שאז ראו היה שיכולו לתקן. מטעם שאז היה מגולה רצון לקבל לחטא, שנקין עכשיו לא נקרא לחטא אלא לחוט השערה. לכן אם הם זה חוט השערה, אז מה יש לי לתקן? זה היה דבר קטן, לא משמעותי חוט השערה. לא נראה בעין, לא נחשב, כמו תולעת שאם לא נראית בעין, זה לא חטא לאכול אותה. מה שאין כן עכשיו לא נקרא חטא, אלא לחוט השערה. לכן אם אין סיבה עכשיו לתקן, אבל יחד עם זה, אין מקום לדבקות, כי השינוי צורה נשארו. וכל התיקון שלהם הוא בזה שהצדיקים הולכים עליהם. היינו, כשרואים שעכשיו כבר אין פחד מפני רשת הקליפות, שכבר נשחת יצרה, אז מה זה עוזר שהם הולכים עליהם? מה הכוונה שהם הולכים על בחינת הרשעים? אם כן, מדוע, שואלים הצדיקים, מדוע עכשיו הם צריכים לעבוד בבחינת אמונה למעלה מהדעת? הרי גלוי לעיני כל שלעבוד את השם זה דבר ראוי וטוב. אם כן, מדוע שיעבדו באמונה? יש דעת בעניין הזה. אדם כבר מקבל שכר גדול עבור כל מצווה ומצווה. על כן ייתכן שהשכר הוא שיובילו לעבודה, ולא האמונה. על כן בוכים הצדיקים. אומרים, אנחנו רוצים לעבוד את השם באמונה. היות ואמונה זה דבר גדול יותר, שיכול להביא לאהבה, מה שאין כן ידיעה שלמרות שלכאורה נותנת כוח עבודה יותר גדול, אבל אין זה כך. אמונה יותר מחברת, נותנת תיקון גדול יותר, זה כלי גדול יותר. נותן אפשרות גדולה יותר, למרות שבשכל הפשוט והרגיל, אדם שואף, לכאורה אם הייתי יודע את הדבר, הייתי עושה יותר, אבל אין הדבר נכון. אם כן שואל מדוע צריכים הצדיקים את הרשעים? לכן הצדיקים כשרואים את זה, הם מבינים, כשרואים את הרשעים, שעכשיו לא יכולים לעבוד באמונה, כי לא תקנו. למרות שזה אצלם חוצה הרע, אז זה גורם להם לסיבה לעוד בחינת, לעבוד בבחינת השפעה. שהיה נדמה להם שעסקו בבחינת השפעה רק מטעם יצר רע, אבל הם רואים שעניין החטא שרק שראו אז, היה לטובתם. היינו שבאמת עבודה זו הוא העיקר. איזה עבודה זו? עבודת האמונה. הוא העיקר. הם חשבו שהם עובדים באמונה בגלל יצר הרע, ויצר הרע כזה גדול, אז אין ברירה, אי אפשר בידיעה להתגבר עליו כי הוא חזק יותר, אז צריך לעבוד למעלה מהדעת, באמונה. עכשיו הם רואים שלמרות שהוא מגולה,
ולמרות שאפשר להתגבר עליו בידיעה, אומרים, למרות זאת צריך לעבוד באמונה. וזה העיקר, ולא מטעם פחד, שיפלו לרשות הקליפות, עושים עבודה זו. וראיה לזה, הם רואים מהרשעים, שלא תקנו את חוט השערה, ועכשיו אין להם סיבה, ונשארו בחוץ. שלא יכולים לבוא עכשיו לדבקות בהשם. נמצא. מה, אז מה הם רואים? הם היו מקווים ואומרים, אולי כשהיה יצרה, הם אמרו, חייב לעבוד כנגד יצרה, ויצרה בעצם מאמן אותנו, ולכן אנחנו חייבים לעבוד באמונה. ואם לא, אז נשאר בחוץ. ויצר הרע הגדול הזה הוא זה שמשאיר אותנו בחוץ, כשאנחנו רואים את זה כהר גבוה. ואתה. אין להם כבר את היצר הרע הזה. זהו, מת. אז הם אומרים, מה נעשה עכשיו? כשאבא שיאמן אותנו, שיביא אותנו לאמונה ועבדנו למעלה מהדעת, היינו מרגישים שמסירות נפש כל כך גדולה. ועל זה הקשר גדול. למשל, אם יש לאדם מישהו שהוא מטפל בו, אז הוא מרגיש שהוא עושה הרבה כדי לטפל בו. והוא פועל במסירות נפש, ואז הוא מרגיש קרוב אליו. פתאום האדם הזה הפך להיות עצמאי, ואי אפשר לטפל בו. אז הוא שואל את עצמו, עד עכשיו שהוא היה כל כך מסכן, לכאורה אני לא רציתי שיהיה מסכן, אבל לא היה כל כך מסכן, וטיפלתי בו מאוד מאוד קשה. עכשיו, כשהוא לא מסכן, איך אני אטפל בו? אני לכאורה לא יכול לתת לו כלום. מה יהיה? איך אני אהיה קשור אליו? ואז, הם רואים שהרשעים, למרות שאין להם שום מגבלה להתקשר להשם, כן יצר השם מפריע להם, למרות שאתם לא דבוקים להשם. משמע, שלא יצרה מפריע לדבקות בהשם. אלא מה מפריע לדבקות בהשם? חוסר אמונה. ואז הם רואים שלא זה שיש יצר הרע מצריך את האמונה. אלא האמונה זה דבר שעומד בפני עצמו בלי קשר להפרעה של יצר הרע. והם מבינים שזה היה רק סוג של אימון. אבל לא כדי שהוא יהיה משהו שהוא משקולת כנגד יצרה, אלא שהוא עומד בפני עצמו, יש יצרה או אין יצרה, צריך אותו, כי עובדה, עכשיו אין יצרה, הם רואים את הרשעים שאצלם זה כחוט השערה, וגלוי בפני כל עכשיו, שלמרות שזה חוט השערה, הם לא יכולים להיות בקשר. שום דבר לא מפריע לך להיות בקשר, למה אתה לא בקשר? רואים את זה הרבה פעמים על אנשים גאוותנים. הם מתקשרים, נגיד, בקשר של שידוך. ואז הם מרגישים שהאישה שלהם זקוקה להם. הם מחנכים אותה לכאורה, מובילים אותה, נותנים לה הרבה תורה, ופתאום היא נהיית עצמאית. פתאום היא מבינה תורה. היא לא צריכה אותם יותר שיובילו אותה. אז הם שואלים את עצמם, בשביל מה אני צריך יותר אותה? ככה הם מרגישים. הם מרגישים פעם שהיא הייתה כל כך גרוע והייתי יכול לטפל בה ולהוביל אותה והיא לא הבינה כלום בדרך רוחנית. היה נהדר. היינו ממש קשורים יחד. שאלה שאלות, אתגרה אותי. ממש, היינו מדברים שעות. עכשיו אין לנו מה לדבר. היא יודעת לכאורה הכל. אם אני אומר משהו, היא כבר למדה את זה. ואני רואה שדווקא היא מאוד אינטליגנטית. לפעמים אפילו לומדת יותר טוב מהבעל שהוביל אותה. והיא עומדת בדברים יותר ממה שהבעל עומד. אבל נאמר שהיא כמוהו. מה הוא יעשה עכשיו? מתחיל לפקוד. אבל פתאום הוא רואה שקשר שהיה להם אז, זה לא היה בגלל שהוא הוביל אותה.
אלא בגלל האמונה שביניהם. האמונה שנוצרה ביחד שלהם. ואז כשהוא תופס את הנקודה הזאת, שהקשר הוא בגלל האמונה שהייתה ביניהם, ולא בגלל שהוא היה צריך להתנגד למשהו, או להיות רק מוביל דרך בצורה שגאוותנית. לא זה מה שקישר ביניהם. אלא הוא רואה שיש אנשים שלא צריכים להיות לכאורה מובלים, בכלל, זה חוט השערה אצלם. למרות זאת הם לא יכולים לייצר קשר. הוא חשב כל הזמן שכשהוא יביא אותה לקשר כזה גדול, שהוא יעלה אותה, אז יהיה ביניהם קשר. והוא כל הזמן היה מבקר אותה גם. והוא היה שמח מזה שהוא מבקר אותה. הוא חושב שהוא עושה את זה לטובתה. אבל הוא היה שמח מאוד שהוא מבקר אותה. למה? אני מקדם אותה. אז הנה, קידמת אותי, עכשיו אני כמוך. נו, עכשיו אתה יכול לאהוב אותי? לא. משמע שכל הקשר היה לא בגלל זה שעבדת נגד יצר הרע. לא בגלל זה היה הקשר. לא בגלל שבאת ותיקנת את הצד השני, נהיה הקשר. אלא בגלל מה נהיה הקשר? היה בגלל האמון שהיה. האמון שביחד עובדים. ואז, כשהם מסתכלים על הרשעים, זה נקודה דקה מאוד, הם מסתכלים על הרשעים, הם פתאום מתופסים שכל הנקודה היא לא היה שהיה יצר, בגלל זה הייתי חייב להיות בקשר אל הבן אדם השני כדי לתקן אותו. אלא, הקשר האמוני הוא זה שמחזיק. בין אם יש יצרה, בין אם יהיה אין יצרה. לא יצרה הוא הסיבה. כי הנה עכשיו אין יצרה. ועבדת כאילו כדי לתקן את היצרה, כאילו היצרה מפריע, בגלל זה חייב אמונה. ואם אין יצרה ואין דבר שמפריע, אז יהיה קשר? לא, הנה. אין יצרה ואין קשר. כי מה שמייצר את הקשר זה האמונה. לא היצרה שצריך לעבוד כנגדו. כשעבדת כנגד יצרה, הייתה נקודת אמונה, אבל האמונה החזיקה. אז זה שהם רואים שהרשעים, למרות חוט השערה, לא בקשר, הם מבינים שכל מה שיוצר קשר זה האמונה. לא המחשבה, אם היא תהיה מתוקנת, והיא כזאת קטנה עכשיו, אז נהיה מאושרים ביחד. ואז כל הזמן יש ביקורת על הצד השני, כאילו אם יהיה מתוקן, אז יהיה טוב. אותו דבר אדם אומר על הגוף שלו. אומר, אם היה לי תכונות כאלה וכאלה, אם הייתי עם כסף, אם הייתי בריא, אז אני יכול לעבוד את השם. פתאום נהיה בריא, ורואה שגם בריא לא יכול לעבוד את השם. מסתכל על האנשים הבריאים, העשירים, היפים, המוצלחים, המפורסמים, רואה את כל אלה, ורואה שהם רשעים. ורגע, בן אדם עשיר, ולא עובד את השם. אז אם ככה, לא העושר צריך להביא לעבודת השם. ואני חושבת שאם אני אעבוד, והתאמץ, והתפלל להשם, כנגד זה שיהיה, ואני מבקש את זה מהשם, זה קשור להשם בגלל שאני לא עשיר, ואז אם הוא ייתן לי את העושר, אז אני אוכל לעבוד אותו כמו שצריך, כי אני מבקש את זה רק לעבודת השם. פתאום הוא רואה שיש כאלה רשעים גדולים, שיש להם כסף, יש להם ריאות, יש להם פרסום, יש להם מעדה ציבורית, והם רשעים גמורים. הם לא עובדים את השם. אז הם הופכים להיות אפר לרגליו. הוא אומר, על זה אני מהלך להחשיב את האמונה מצד עצמה, ומה שאני מאמין בהשם זה לא רק כדי שיעזור להיות עשיר, בריא, מפורסם וכן הלאה. ואז פתאום הוא תופס את הנקודה שנקודת האמונה הזאת והקשר לאהבת השם זה דבר שעומד בפני עצמו. זה בכלל לא קשור לזה שאני צריך לעבוד כדי להתפרנס, גם אם אין פרנסה בכלל בעולם, צריך את הנקודת האמונה הזאת. וזה נקרא שהרשעים מפר לרגלי הצדיקים. נמצא שהצדיקים מקבלים כוח ללכת מחיל לחיל על ידי הרשעים. זה שהרשעים נעשים עפר תחת רגלי הצדיקים, שהצדיקים הולכים על בחינת שנשארו בבחינת רשעים. אם כן, הגלה מילתה למפרע, הגלה הדבר למפרע. שדווקא עבודה זו חשובה, דווקא עבודת האמונה חשובה. ולא מטעם הכרח. מה אתה מכרח? רק התגברות. על יצר הרע ועל האיסורים הנובעים ממנו. אלא האמונה יכולה לעמוד בפני עצמה גם כאשר יש את הגילוי.
על כן יש להבדיל. בין עבודת האמונה לבין האמונה מצד עצמה. שהאמונה מצד עצמה היא עצם. כל מה שעשית זה עבודה לקראת האמונה. אבל כשיש לך את האמונה, ואתה לא עובד עליה לכאורה, אתה אומר, אז לא צריך אותה. לא. אתה עבדת לקבל האמונה, וזה המטרה שלך. המטרה היא לייצר אמונה. המטרה היא לא לקבל את התוצר, לא את המתנה. ואתה עבדת לכאורה כדי לקבל את המתנה, ואמרת, אם יהיה אמון, אני עובד על אמונה כדי שאני אוכל לקבל את המתנה, כי אני לא אקבל את המתנה אחרת. ואז פתאום אתה רואה שיש עצם כזה של אמונה, של קשר, בלי קשר למתנה. פתאום נוצר קשר עם הבורא יתברך, שאתה רואה שזה הנקודה העיקרית, נקודת הקשר. כמו שנדמה להם מקודם. זמן שהיה להם יצרה, עכשיו הם רואים אפילו בלי יצרה, כמו של הרשעים. כדאי לעבוד בהשפעה, מבחינת השפעה ואמונה. שהרי הרשעים אין להם יצר הרע, והם צריכים אמונה. כמו אדם עשיר, שצריך אהבה. ולא העשירות או הבריאות וכו', קונים את האהבה. אין המתנה העיקר, אלא הקשר עם נותן המתנה. אפשר להתגבר על יצר בלי אמונה. מה זה המצב הזה שאנחנו מדברים עליו פה? עבודת האמונה היא עבודה למעלה מהדעת. בלי עבודת האמונה אי אפשר להתגבר על יצר. אבל אחרי שמשיגים אמונה ואין יותר עבודה כזאת להתגבר על יצרה, וגמר אין יצרה. אני עדיין צריך את האמונה או לא צריך אותה? התשובה היא, למה עבדתי? האם עבדתי כדי להשיג את המתנה, או שהשגת המתנה הייתה רק טריגר לעבודה כדי לזכות באמונה? למשל, בן אדם רעב, אין לו מה לאכול. יש לו בבית פרודוקטים או מוצרים, מצרכים כדי להכין את הסעודה. אז הוא עובד כדי להכין את הסעודה. למה? כי הוא רעב. פתאום הוא יושב לאכול, הוא בטוח שכאשר הוא יושב לאכול, הכל יהיה בסדר, כי הרי הוא עבד בשביל להכין ארוחה. אז הוא יושב לאכול והוא רואה שלא בסדר, למרות שהוא לא רעב. זהו, אכל כבר, הוא לא רעב, לא נהיה בסדר. כי הוא רואה אנשים שבעים לגמרי, שלא טוב להם. אז הוא אומר, רגע, אני רואה שיש אנשים שבעים. שלא טוב להם. אז מה הם צריכים כדי שיהיה להם טוב? זאת אומרת, אני רואה שהם צריכים שיהיה להם טוב, שהם יהיו חברים. ואני חשבתי שאם אני אעשה סעודה, וזה שעשיתי סעודה עם חברים, היה לי טוב איתם. כי עבדנו ביחד, היה שמח. אז כל זמן שעבדתי, וראיתי שזה קשה. קשה לעבוד. אבל זה שעבדתי, היה לי שמח. רגע. אבל אני רואה שגם מי שלא עובד, אני חשבתי כשעבדתי שרציתי להיות שמח, אני חשבתי שהשמחה אני מקבל מזה שיש לי חיסרון, ואני יכול לעבוד. ואז הייתה לי אמונה, ועבדתי עם הרבה חשק. ואני רואה שצריך את החשק הזה, אם יש חיסרון ואם אין חיסרון. כי אני עבדתי וחשבתי שאני אקבל את הטוב כשתהיה לי הסעודה. כשתהיה לי את המתנה. כי עבדתי בשביל המתנה. זה נכון שאמרתי שהמתנה צריכה להיות צדדית, אבל כאילו עכשיו נהיה להם גלוי שהדבר העיקרי זה אמונה. אז נדמה אולי שאם אין לי יצרה, שגם ביצרה הייתי צריך אמונה, אבל הייתי צריך עבודת האמונה.
לא הייתי צריך את האמונה, הייתי צריך עבודת האמונה. כשיש לי כבר אמונה, אז יצרה נשחת כבר, לא, הוא לא קיים כשיש לי אמונה. אבל כשיש לי אמונה והוא לא קיים, אז מה אני אומר לעצמי? אני לא מחשיב את האמונה, לכאורה, בשביל מה אני צריך לעבוד בעבודת האמונה? הרי יש לי אותה כבר, אני מרגיש בטוח כבר בקשר. כשאני בטוח כבר בקשר, אז אני אומר, לכאורה, אני לא צריך לעבוד באמונה. יש לי כבר את הקשר, זה פת המונחת בסלי, אומר, לא. אתה צריך עוד פעם לעורר את העירה, למרות שיש את האהבה. אם אתה לא מעורר את העירה ואתה מרגיש, זהו, כבשתי את היד, זאת אומרת שאתה רק גברבר שרוצה לכבוש את היד. אתה לא רוצה את הקשר, אתה רוצה להיות רק כובש. וכבשת כבר את היד, זה נמצא אצלך, בשביל מה אתה צריך את זה יותר? ואז, אם אתה תבין שהקשר הוא העניין, ולא לכבוש את היד רק, לא רק לקחת אותו כרכוש, אז תבין שהקשר הוא הדבר החשוב. וזה מה שהם הבינו.